היום ליאור הנכדה האהובה שלי לימדה אותי כיצד להעלות סרטונים ללא מגבלת זמן לאינסטגרם. עד היום הייתי מעלה רק תמונות, והשיטה היא שיטה ברורה ופשוטה: להעלות לפיד של האינסטגרם, ואז אין לכם שום בעיה. אם תנסו להעלות לא לפיד, הסרטון יחולק למספר סרטונים שכל אחד מקסימום דקה. תודה לליאור החכמה שלי, ליאור שתתחיל עוד מעט ללמוד בליטה לימודי רפואה. היא כבר יש לה את הדירה, יש לה את אשרת כניסה, והיא תקבל בליטה גם את אשרת סטודנט, וכל שנתיים היא תחדש אותה. אנחנו נגיע אליה אחרי שהיא מתמקמת ונשכור דירה מינימום לשבוע, נעשה טיולים במקום וגם ניסע לארצות באירופה ובמיוחד בשוויץ.